וברוכים הבאים לעוד סרטון חדש של ברול סטארס. והיום כמו שאתם רואים, רק תסתכלו על הכמות יעלונים שלי. הבנתם, אני הולך לקנות את 10 מגה תיבות שחזרו. אומייגאד. יאללה. שלוש, 4 וכפיים! 1 5 5 טוב, יש לך יא מלך. מה ביקשתי? משהו טוב אחד. אוקיי חברים, יש לנו פה 3. סקין לפרנק, אוקיי. בסדר, טבע חמודה הכי טובה שהייתה לי עד עכשיו. זאת הכי גרועה. מה יהיה? ציפיתי לבשת טיפה יותר טוב. 6. אוקיי. הופה, כמה סטאר. אוקיי. טבע 16. 2102. בבקשה, תן לי עוד אחד. בבקשה, זה לא אחרון. הופה. כמה סיכות. חברים, עד כאן היה הסרטון, ועד אז יאללה ברבור. חברים, אם אני מגיע ל10,000 עוקבים, אני מראה את הפרצוף שלי. אוקיי, מה לעשות? אני עכשיו אקרא לאח שלי להגיד לי מתי לעצור. ליאור! מה? בוא רגע. טוב. מה? עכשיו אתה אומר לי מתי לעצור, אוקיי? טוב. יצא את זה. אז חברים, אני מטורף. אתה חברים, אני מטורף. הכי טוב בעולם. אוביי. עכשיו בוא נראה את התיבות. יצא אולי מגה בוקס. לא יצא מגה בוקס. אנחנו נעשה סרטון משחק אחד. לא, אין לי זמן. 5 דקות. כי אני לא יכול לו, כי יש לי טיפה לא הרבה סבים. אז מה קורה? אז חברים, ניפגש בסרטון הבא, ועד אז יאללה ביי.